חזק מדי, ריבאונד. דאו סגר יפה את האיש שלו, והנה טל דן, קרוב אליה. עבירה. אפשר היה לשרוק פה גם דברים אחרים, בדיוק. צעדים, בלתי ספורטיבי. הכל נכון. קודם כל, עוד פעם ירידה בעייתית של חורן ההגנה. כאן מרגיש לי גם... אוקיי, אז בוא תרשה לי לעשות סדר, לדעתי. קודם כל היו צעדים. אחרי זה הייתה...